אנחנו תכף עולים למעלה הטרולים, או תכף נוסעים לדרך שנקראת מעלה הטרולים. אז אנחנו בדרך, וזה חלק מהפיורד. זה מהפלגון שנמצא ממש מאחוריי, והנה הוא עכשיו. ואתם רואים שם באופק את המפל המדהים הזה? זה מפל שבסופו של דבר מגיע לכאן. תראו מה זה, תראו איזה זרימה של מים, וזה כלום. זהו, אנחנו בדרך למעלה הטרולים.